שם? וואלה, הכל טוב. בסדר, אתה ישן? נשיקות לרוזי, כפרה. יש לך נשיקות לרוזי, איך אתה אוהב לקום בצהריים, להתחיל לישון צהריים. שמע, וואלה, יש לי סקופ בשבילך, אתה נופל על האף. וואלה. מי לי המליין? מי? ציון המגעיל. איזה ציון? ציון, ציון, נו, ציון, איזה ציון? ציון של שלומי? כן, ציון, כן, ציון של שלומי. מה זה מליין? מה זה, זה רבנוצו? מליין זה מליין, וואלה, יש לו איזה דוד אשכנזי. משהו פה, איזה רענן לכפר סבא, השאיר לו פרדסים, הבן אדם, משהו לפנים. כן. שיהיה דוד קטן עם פרדסים. עכשיו יש לו שלום מתחפשים בדירה. מה אתה אומר? אלוהים נותן אגוזים למי שאין לו שיניים. כסף נתפלס. מה, אתה לא יודע? איפה אתם? וואלה, אנחנו בדרך ליפו, בא לי איזה חתיכה של בצק. מה זה? אמרתי, נלך להרביץ אותה באיזה קטנה. הולכים לאכול סמבוסק בולגרית, יוס. הנה, סוזי פה צועקת שהולכים לאכול איזה סמבוסק בולגרית. הנה, מי תשע בבוקר מנג'סת לי, היא רוצה סמבוסק בולגרית. סמבוסק בולגרית. היא לא יודעת שמי שמבין באמת חולה סמבוסק. סמבוסק בולגרית. מה אתה אומר? מנשת, עזוב אותך שטויות, סמבוסק קלאס, האורגינל, זה בולגרית, הביצה, עזוב אותך, זה מה שצריך. מה אתה רוצה? זרוק את כל יפו לים, תשאיר רק את האבולפת והבוכסה. תאמין לי. זה מה שצריך. מה לא ככה, בריאה בנש. מה זה, אז מי לא צריך? מה? זה מה שאנחנו צריכים. כן? מה ביקשנו? רק סמבוסקים וחומוס. אני אגיד לך את האמת. יוס. שומע? יוס. אתה שומע אותי? כן, פה מישהו לא מבטר פה בשיחה של יוס. מה אתה אומר? שומע, שמעתי עכשיו יש מציאות ביפו, חבל על הזמן, מתאים לבחירה וכל מיני כאלה. למה שמעתי מאיזה אחד, יש לי איזה חבר שם גם. זו רג'ה משם, הוא אמר לי, התחיל להתפנות שם. וואלה, יפו נהיה בלוף. מה זה בלוף? השבוע ישב אצלי אריאל, הבן של ציפי, המנהלת. מחירים רצפה, אבל גם החיים שם ברצפה, תאמין לי. וואלה, השבוע ישב אצלי אריאל, הוא מספר לי שהוא גר עכשיו שנה ביפו. הבן אדם, וואלה, קם כל בוקר, כל הזבל בחצר, כל הביוב על הראש שלו. ולא זה, רק באים לו כל המשפחה שם של הערבים מסביבו. קמים כל בוקר, מסתכלים עליו כאילו הוא גנב את הדירה של הסבא של הדוד שלהם. עזוב אותך, זה לא מה שמדברים. זה בלוף. זה בלוף. גם כל הבלוף הזה, אתה יודע, הוא אריאל, הוא כולו עם השמאל שלו, וצריך לחיות ביחד, וואלה, קיבל אותה במספרת לראש. עזוב. תגיד, כאילו שידחוף את השלום לתחת, זה מה שיכול לעשות. נו, נו. לדחוף את השלום לשלום. שלום ולהתראות. שלום ולהתראות. הוא ירוק, מנה. מה אתה אומר? מה, לא שומע אותך. לא שומע. קיצור, נשמה. טוב, אנחנו בקשר יותר מוכר. מישהו לא מבטר. תשגע אותי פה בשיחה. טוב, טוב, טוב. יאללה, תנו לה בראש. ביי, אז. ביי, תודה רבה. מישהו שיגע אותי פה בשיחה הזאת. מה, מי זה? לא יודע מי זה, מי זה? רוזנבאום. למה הוא רוצה? שילמת לו, לא? מה זה? שילמנו. מה שלומך? יופי, ואתה? יופי, בסדר, בסדר, גמור. אתה שומע? כן. החוזה שלכם מסתיים, ואני מתכוון לעלות את שכר הדירה בשנה הבאה. תוכל לסגור את זה איתי בקרוב? מה? ברור, ברור. כן. כן. כן, אני מבין, אבל אתה לא מבין. ברור שאתה לא מבין. ברור שאתה לא מבין.
כן, כי כשאנחנו נכנסנו לדירה, מי צבע את הדירה? אתה. אני בטח, אני, מי? אתה עם הזיכרון. כן. כן, כן. כן. הבנתי. זה בלי סביר. לא גרתי בדירה וזה בלי סביר, אתה מבין בכלל מה אתה אומר? אולי אתה לא מבין, כי אתה גם לא מבין בכמה אתה מעלה. כן, אבל לעלות לאנשים... לא, אבל... אם אנחנו משלמים היום 4,200 שקל, אז נגיד אתה מעלה ב5%. אבל אתה לא מעלים ב12%. לא... אתה רוצה להתווכח איתי עכשיו במתמטיקה? בואו לא נעלה לדיון במתמטיקה, כי זה באמת דבר שאני לא טועה בו אף פעם. אוקיי, אז אתה מעלה עכשיו ב12%, זה נראה לך הגיוני? לא, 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 ברור שזה לא מקובל עליי, כי אני... אנחנו לא יכולים, אנחנו לא, זה לא שזה, זה לא הגיוני שנשאלים עכשיו עוד עזבי עכשיו. לא, לא, אני איתך. זה לא הגיוני עכשיו שתעלה בעוד 500 שקל, אני לא מבין מאיפה בכלל בא הרעיון הזה. מה, אנחנו... זה, סתם אתה מעלה, אנשים גרים איתך שנתיים בדירה? אבל למה? למה לעלות בסכום כזה? מה, סתם? על מה? כי זה מה שישלמו לך, נו, אז מה? אבל אנשים גרים, טיפה משהו בין אנשים. סתם? כן, אבל אין מאיפה... אבל, בוא שנייה, תבין מה אנחנו אומרים. אין לי מאיפה לשלם לך. אין לי, מה אתה רוצה? אין לי מאיפה לבוא. זה לא 500 שקל, כי בשנה זה 6,000 שקל. שלך זה לא כסף, אבל לי זה כסף. רוזנבאום, אל תכנס לי לכיס, ואל תזיין לי את המוח. למה אם אתה בא לזיין אותי, זה מה שתגיד. אני רוצה לזיין אותך וזהו, ואל תבלבל את הביצים. כן, בתחת אני רוצה לזיין. אז בוא תזיין אותנו. אתה לא מבין שאנחנו לא יכולים לשלם לך. אם אתה רוצה להעיף אותנו מהדירה, תגיד, אני רוצה להעיף אתכם מהדירה, וזהו. ואל תבלבל לי את המוח. ולהעיף אותנו מהדירה, כן, זה מה שאתה רוצה. אתה רוצה להעיף אותנו מהדירה. ואני מאחל לך שאלה שיכנסו אחרינו, הלוואי ישברו לך את כל הבית. זה מה שאני מאחל לך. עכשיו לך תזדיין עם הדירה שלך. מעלה את השכר דירה ל-4,750. מה? כן. יכול להוריד אותו ב-50 שקל, הוא יעשה הנחה, מערוף. זונה, מעיף אותנו מהבית. שקרה. Thank you.